אני מכין פנקוטה משוקולד חלב, פילטים של תפוזים מעל, אותם אנחנו נשרוף עם מעט מאוד סוכר חום, ונגיש את זה עם איזשהו סורבה או גלידה. בואו נתחיל. מיכל אחד של שמנת לתוך סיר, אני מרתיח את זה. יש לי כאן כף אחת של ג'לטין שהשרתי בתוך 6 כפות של מים, עד שהג'לטין פשוט ספג את כל המים וזה נראה קצת ספוגי כזה. השמנת שלי רתחה, קיביתי את האש, אני מוסיף פנימה הג'לטין המושרה, ואני ממיס אותו בתוך השמנת הרותחת. אני מוודא שכל הג'לטין נעמס פנימה, ואני מוסיף פנימה שוקולד חלב. אני ממיס גם את השוקולד, כמובן חשוב מאוד לכבות את האש. אני ממיס את כל השוקולד בשמנת, עד שהשוקולד נמס וכל המסה מאוד מאוד הומוגנית, אין כאן גושים, בעצם הפנקות המוכנה. אני יוצק אותה לכלי הגשה, נשאיר קצת גובה בכלי על מנת לסדר למעלה את התפוזים. הפנקוטה חייבת להתקרר לפחות 4 שעות. אלו הפנקוטות שכבר קיררתי. יש לי כאן תפוזים, אני מפולט אותם מהקליפה הלבנה וגם מהקליפה הצהובה כמובן. מכאן מה שנותר לי זה עם סכין קטנה לעבור בין הפסים הלבנים בצורה כזאת. ויש לנו פילה של תפוז. פילטים של תפוז פשוט כמו שזה על הפנקוטה. בואו נעשה את זה קצת יותר מעניין. תפוזים, חמוצים, נוסיף להם קצת מתיקות, כאן סוכר חום, אני מפזר שכבה דקה מאוד על התפוזים, אני דואג שכל פילה של תפוז יהיה מכוסה בסוכר. את הסוכר אני דואג לשרוף עם ברנר בעדינות. תפוזים מקבלים חריכה עדינה, וברגע שכל הסיפור כאן גם עוד טיפ-טיפה יתקרר, יהיה מעין מעטה זגוגי כזה על התפוזים. אנחנו פשוט נוכל לפצח את זה עם הכף. מעל הכל אני מוסיף סורבה. אפשר להשתמש בכל גלידה שתרצו, סורבה, גלידת וניל, גלידת שוקולד. הכל הולך כאן נהדר. פנקוטה משוקולד חלב, פילטים של תפוזים שקרמנו אותם עם סוכר חום, סורבה של ליצ'י. שיהיה בתיאבון.